טבלה מעניין שמבוססת על ממצא של, כאילו השם המלוכה, אפשרות באתר הזה, את הממצא, והם שמצאו את הביטוי הלכו בקרי, שזה באמת פעם אחת בתורה מופיע, ביחד עם זה מצאו שהשנה הבאה, בתשע"ה, מצב כזה, כן, יכול להביא מה שהם ראו גם מופיע פה, ממש מצב של אובמה, והקעת הארץ, סתקי הארץ אתכם, מתאמת אתכם, כן? לצערנו, התורה אומרת שמתאמים שיש תומה בארץ, אז יש הקעה, נה? לצערנו, כבר ראינו את זה בהנתקות, גוש קטיף, גם מקומות אחרים, עמונה. בכל זאת, אלו הדברים המעניינים שהם עשו, כמובן בטבלה שכולה מספר אותיות, מסוים, כאן אנחנו מוצאים דברים נוספים, כשבעצם אותו דילוק כמובן רק בחצייה של השורה לשתיים, שזה תופעה שמוצאים הרבה, ואז מגלים הרבה דברים אחרים. והתמונה פה ממש משלימה את עצמה. דבר ראשון, כל מה שהם ראו שם, הסכנה הגדולה של שנה הבאה, שגם רואים אותה כשנה של צרות, יש פה איום, באמת שזה איום שהליכה בקרי תביא לקח באמת השנה בתשע"ה למצב של אובמה ילחץ על ישראל כפי שנראה כבר סימנים לקח, וכמובן מצב שנתכן שיזכו עוד פעם לפנות יישובים. יחד עם זה מה שדברים שמצאנו עם חלוקת השורה לשניים מאוד מעניין, מינימלי בתורה התשובה, כלומר מצב כזה שעם ישראל יבחח בסכנות כאלה יביא את הדבר לתשובה, כפי שכתוב שמצב קשה של ישראל יביא אותם לתשובה שלא יראו פתרון אחר מלא, כשיש תשובה אז יבוא המשיח שמופיע ממש פה, וידוע שהשנה הבאה שנת שמיטה ראויה לגאולה, וכפי שידוע גם כבר חזל אמרו תמיד ששנה שראויה לגאולה עם חס ושלום אין את הכלים הנכונים, שמירת תורה ומצוות, אז חס ושלום יכול להביא לאסונות, כמו שראינו, שנת השואה, כן, שהייתה השנה, לפי הגאון מווילנה, לפי תלמיד הבעל שם טוב, שנה ראויה לגאולה, אבל לצערנו נהפכה לשואה נוראה, בגלל אותם שפגעו בתורה כמובן. כל מה שמעניין זה כמובן שמוצאים פה את הסכנה מצד אחד, מצד שני גם את האפשרות למשיח תשובה, ממש פה גם התנאים, כמו שביציאת מצרים, כן? קריאת ים סוף, אירוע את השם ויאמינו בשם משה עבדו, כמה את הירוע, את הירת שמיים. אם כן, משהו מעניין, כפי שמענו, יש פה את השאלה שחס ושלום שחותים לה שם קורא ככה, ואז הסכנה של המלאכית, דרך אגב שהמלאכים הופיע פה עם אובמה, כן? כוח שפוגע בישראל קשור למלאכ, אבל מצד שני, גם התקווה שתשובה תביא למשיח השנה, תשע"ה. אם כן, טבלה מעניינת, כפי שמענו, מבוססת על ממצאים של קהיל השם המלוכה, אבל יחד עם זה, ראינו את הדברים החיוביים שיכולים לצאת, כפי שמקווים שעל ידי תשובה, כפי שמענו בתשובה, נזכה למשיח, על ידי יראת השם, האמונה, כמובן, כל זה יביא אותנו ממש לגאולה שלמה, באמת ננצל מהצרות שלצערנו מאיימות עלינו. אם כן, טבלה חשובה, משמעותית, ונקווה באמת שתביא לתשובה שלמה, ואז נזכה לגאולה.